השלב הראשון שלי היה הדחיפה הזאת. אוקיי, מה הדחיפה? אני נכנס. עכשיו, אתם רואים איפה המבנה החמישי? אוקיי? עוד פעם. מה, אתם זוכרים את זה? כן. מפה, ניסה ראשונה, איך? אני נכנס, אני סוגר, אתן התנגדות, יש לי התנגדות, אני מקובע, יש לי את היד שלו, נכנס. אני לוקח, עוד פעם. קחתי התנגדות.